שלום וברכה, צופים יקרים. יש מוסר השכל מאיזה סיפור מעניין. יום אחד היה איזה יהודי אחד בגיל 30 לערך שלא מצא עבודה, והיה עובר מעבודה לעבודה, ממקום למקום, ולא מצא את עצמו. הוא החליט, נמאס לי כבר, אני רוצה להיות נהג אוטובוס, זה דבר שיש לו עבודה קבועה, ויש עבודה בזה בחברות מובילות בשוק. באמת, הוא הולך, עושה רישיון לאוטובוס, מוציא אותו בהצלחה רבה, והוא ניגש לחברה מסוימת, והוא מציע את עצמו לעבודה. תמיד צריך נהגי אוטובוסים. המנהל עבודה אומר לו, בסדר גמור, התקבלת, אתה תהיה אחראי על קו מביתר, לא זוכר איפה, לזכור בארץ, מקום שבקושי עולים 10 אנשים לכל קו. זה לא קו שיש בו הרבה שימוש. אומר לו, בסדר גמור, מה שתיתן לי מקובל. המנהל העבודה אומר לו, אני בשבועיים הראשונים אצטרף אליך, אצטרף לך מישהו בשביל שיקיר לך את הקו, לאן אתה צריך לנסוע, איפה התחנות, מה שצריך. בסדר גמור. הוא עושה איתו את הקו, לומד את העבודה, ואומר לו, כל שבועיים אתה צריך להביא לי את הפדיון שאספת מהנוסעים. תביא לי את השקית עם כל מה שאספת. נפגשים בתחנה המרכזית, במקום המרכזי שלהם, לא יודע איפה זה. כל שבועיים מגיעים, כל אחד עם השקית, עם הכסף שהוא קיבל מהנוסעים. זה סיפור קצת ישן, אבל בהרבה מוסר השכל, היום זה כבר כל הרב-קו, עניינים, כמעט אין כספים. בקיצור, הוא לומד את העבודה, באמת משתלב כמו שצריך, ואחרי שבועיים מגיע למקום שכולם מביאים את הפיקדון שלהם. הוא רואה, בואנה, חברים שלו באים מקווים אחרים, כל אחד עם שק עם כסף. הוא מגיע עם איזה שקית קטנה ככה, כזאת, שקית אוכל קטנה, ושם פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, בונה, זה פדיח, בונה, מה זה? כל אחד מביא, חתיכת שקית, אני, בונה, מה זה זה? בקושי להיווה, איך תביא את זה? אמר, בונה, אני חייב לשחק אותה, אני אעשה הפתעה לבעל החברה. מה הוא עשה? הוא הלך באוטובוס, איפה המספרים של המספר הקו, הוא החליף קו, מהיום אני עושה את הקו מביתר לבני ברק. או, איזה בקוש יש. הוא החליף את הקו שלו, על דעת עצמו. אחרי שבועיים הוא מגיע לתחנה, הוא מגיע עם שק של כסף. הוא אומר, מה אתם אומרים עליי? הוא אומר, תגיד, מה, איך זה יכול להיות? הוא אומר, אני החלפתי את הקו, תראה איזה הכנסות אני עושה לכם. אמרו, תגיד לי, אתה נורמלי? עכשיו אנחנו מבינים למה יש לנו כל כך הרבה בעיות בשבועיים האחרונים, אומרים לנו, לא באים מגיעים אוטובוסים, לא עושים. מה זה, מה עשית? הוא אומר, אני ראיתי שזה לא מכניס כסף, החלטתי שאני מחליף את הקו. בוודאי, שאותו נהג קיבל על הראש, אני לא יודע אם הוא נשאר בעבודה שם בכלל. אבל כמה המסר הזה אצלנו. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לנו, יש לנו את הקו החיים שלנו. אתה אמור לעשות את המסלול הזה. אנחנו רואים את חבר שלנו, את חברה שלנו, שעושה את זה מסלול, וכביכול היא מרוויחה יותר, או שזה נראה יותר טוב או יותר. אנחנו אומרים, אתה יודע מה? אני כבר לא עושה את הקו שלי, אני עושה את הקו של מישהו אחר. בוודאי שהקדוש ברוך הוא מאוד לא אוהב את זה. הוא יבוא אחרי 120, פתאום יגיד לך, הלו, מה עשית? לא עשית את הקו שלך בכלל, עשית את הקו של מישהו אחר. אתה לא פה בכלל. בצבא יש חיל הים, יש חיל רגלי, יש שריון. יש טנקים, יש מטוסים. תארו לכם שכולם היו עושים את אותו דבר, את אותו פעולה. בוודאי שאין לזה תועלת. כל אחד יש לו את המקום שלו. גם זה שיושב בכניסה בשער ופותח את השער, יש לו את המקום שלו. כל יהודי יש לו את הקו שלו, שהקדוש ברוך הוא סלל לו. כל אחד את הקו שלו, את הדרך שלו, את המקום בעולם הזה שהוא אמור לעשות את הייעוד שלו. אדם צריך להתפלל. ריבונו של עולם, תן לי את הזכות לעשות את הייעוד שלי בעולם הזה שמוטל עליי. לא לקנות מישהו אחר ונסות לחכות מישהו אחר, אלא את מה שמוטל עליי. ונגיע אחרי 120, הקדוש ברוך הוא יגיד, אשריך, אף אחד לא יבוא לו בשמיים, יגידו לו, למה לא היית הרב עובדיה? למה היית הרב סלי? לא. יגידו לו, למה לא היית משה? למה לא היית אברהם? מי שאתה. אותו דבר, בנות יקרות, יגיעו לכם בשמיים, לא יגידו למה לא היית רחל ממנו, ולמה לא היית רבנית פלונית או אלמונית. יגידו, למה לא היית הכלים שקיבלת? אם הכלים הללו נתתי לכם לעבוד. וזה המסר הגדול בשבילנו, לא לחכות אף אחד מסבינו. מה שאנחנו, ככה צריכים להיות הכי טוב שאנחנו יכולים.